המדד אחד על אחד, רעיון עומק כלכלי, כאן בערוץ כנסת, אנחנו אומרים שלום לחבר הכנסת לשעבר, תת-אלוף במילואים, איש מפלגת העבודה, דוקטור נחמן שי. שלום, אדוני. שלום, אבוי. אפשר uh, לברך? בזהירות. מאחר שאני מבוגר, ילד גדול, וראיתי כבר בחיי מהפכים ב-24 שעות, 48 שעות, אז אני אחכה ליום ראשון אחרי הצהריים, ואז נדע בוודאי. ואז, אם uh, הכל יתנהל uh, כפי כן. שצריך, תושבע. לשר בממשלת ישראל. בנט החדשה, שר לפית, התפוצות. בנט לפיד, כן, שר התפוצות. אתה יודע, אפשר לשאול, למה? אתה יודע, עשית תפקידים כל כך בכירים, אה, הקידום באקדמיה בגיל יחסית מבוגר, אבל באמת באוניברסיטת יוקרה, ועכשיו אתה בוחר, בוחר לחזור לישראל, בחזור, בוחר לחזור לזירה הפוליטית. כן. קודם כל, זה הבית שלי. גם אם מילאתי שנתיים מרתקות בארצות הברית, באקדמיה, כמו שציינת, לרגע אחד לא התנתקתי ממה שקורה פה. זה בית, זה זה כל מה שאני, זה פה. והייתי מוטרד עד טירוף מההידרדרות שחלה בפוליטיקה, בחברה, בכלכלה, בביטחון, בהרבה נושאים. אני, אני חלק מזה, זה שלי. כשאני לא אהיה פה, אני רוצה לנסות ולהבטיח שזה יהיה בטוח לדורות הבאים, החלק במשפחה שלי האישית וכללי. ואז אמרתי, אני רוצה לחזור. עכשיו, זה לא היה פשוט, אבל נוצרה אפשרות דרך הפריימריז של מפלגת העבודה, אותה מפלגה שהספידו אותה ועברה תחיית מתים, והתפקדתי והתמודדתי, והגעתי למקום השישי, שזה היה ממש מפתיע, אני חושב. והייתי ברשימה, אני במקום השמיני ברשימת העבודה שיש לה שבעה מנדטים, ובאתי. אז אני, אני, אני חושב שמי שיכול לעשות ושיש לו מה לעשות, שיעשה פה, פה, יעשה את זה פה, לא בדורהם, צפון קרוליינה, שם נמצאת אוניברסיטת דוק. ולא במקומות אחרים, פה, בבית שלנו, שהוא, שהוא שלנו ורק שלנו. עכשיו, צריך להגיד, הגעת למקום גבוה בפריימריז, והנה מפלגת העבודה היא גם חלק מהממשלה החדשה, אחרי. אבל המינוי שלך לשר התפוצות הוא גם במינו, במידה רבה מינוי מקצועי. כן. אם הייתי צריך לבחור תחום שאני מרגיש בו נוח, יש עוד כמה כאלה. אבל אני יכול לומר בוודאות שבערך 20 שנה מחיי השקעתי בנושא של יחסי ישראל-תפוצות. גם בתפקיד בכיר, אקסקוטיבי, שמילאתי באיחוד הקהילות היהודיות של צפון אמריקה, הייתי בתפקיד הישראלי הכי בכיר בארגון הזה, במשך כמעט עשור. ופה בכנסת אה, הובלתי את השדולה, בעצם שתי שדולות, שמיקדו את, את הפעילות שלהם ב, ביהדות בכלל וביהדות ארה״ב בפרט. כך שאני יכול לומר בצניעות שאני מכיר את הנושא. נוסף על זה שבאמת הייתי לאחרונה, חייתי בארה״ב, הסתובבתי, לימדתי סטודנטים, בין היתר יהודים. זה בדמי. אני מבין, מעריך, ואקדם ככל האפשר את הנושאים שקשורים ואת לרעה. ואתה כן. נכנס למשרד התפוצות בצומת מאוד מאוד מרכזי, שבו גם יחסי ישראל עם ארצות הברית נמצאים, נקרא לזה, באתגר מסוים, והיחסים של מדינת ישראל עם הקהילות הרפורמיות וחלק מהמצביעים היהודים הדמוקרטיים באתגר גדול עוד יותר. ואחרי הרבה מאוד שנים בממשלה בלי חרדים. המון דברים השתנו, ממש בעת האחרונה. אבל אה, אני לא יודע אם אתה שמעת את הנאום שנתן רון דרמר לאחרונה, שגריר ישראל בארצות הברית, שבעצם הוא אמר, אפשר לוותר על היהודים, אלה בייקוד, אלה הפרוגרסיביים, הם גם חלקם רפורמים, הם לא נותנים לנו את מה שנותנים האוונגליסטים. הם יותר גדולים, הם יותר חזקים, והם יותר תומכים במדינת ישראל. אבל האוונגליסטים הם נוצרים, למי ששכח. והעם היהודי הוא העם היהודי, והוא עם שמתכווץ והולך במספרים. נשארו לנו בעולם שמונה מיליון יהודים, הם בערך שישה באמריקה. זה מעט, זה כמו מספר היהודים ב-1928, אוקיי? ואנחנו כיהודים חייבים לעשות כל מאמץ כדי לשמר את העם היהודי כולו. זאת היום האחריות של מדינת ישראל. חל פה שינוי, חל פה שינוי. של פרדיגמה. זה לא רק מה אנחנו מקבלים מהם, זה עכשיו מה אנחנו נותנים להם. כי מקבילית הכוחות השתנתה, רועי, המשקל הכובד, כבר לא כבר לא שואלים איזה קהילה יותר חשובה. פה יושב עיקר העם היהודי. מאחר שהוא פה, הוא, בבקשה, יתחיל לגלות אחריות ליהודים שחיים ב-200 מדינות בעולם. בעשור, או בשני העשורים האחרונים, ראינו uh, כל מיני uh, תופעות פוליטיות, תקשורתיות, מעוררות דאגה. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי שמאלן נעשתה קללה או מילה כמעט נרדפת לבוגד. אבל מה שראינו השבוע בכנסת בסוג של תדרוך או מסיבת עיתונאים של בכירי הפוליטיקאים החרדים, זה שגם המילה רפורמי היא כבר קללה מפורשת. הנה הדברים. אני לא מבין משמעה, הם צריכים מאגף ברפורמים. הם רפורמים. ראש ממשלה הוא רפורמי. אם הוא מביא נישואים אחרי אם הוא מביא את כל הדברים האלו תחבורה ציבורית בשבת, אם הוא חותם על כל הדברים בהסכמים הקודשניים האלו, הוא רפורמי, לא פחות מהרפורמי, אין הבדל ביניהם. כל הדברים, מה שהוא עשה כרגע, הוא צריך להוריד את הכיפה, לפחות שכולם יבינו שהוא רפורמי לא אחר מהרפורמי לבד. דוקטור שי, מתי זה קרה שרפורמי הפכה קללה? זה תהליך, כמו כל דבר אחר. אני הייתי עד ל... הופעות אימים מהסוג הזה מעל דוכן הכנסת. כלבים עברו רפורמים, הם אמרו, היה איזה מישהו שאמר, שבי זה סיפור, שעשו תהליך גיור לכלא וכו'. מה? תשמע, הרפורמים מונים כשני מיליון בתוך הקהילה היהודית בארצות הברית. יש שם גם תופעה, אני מכיר אותה, אתה מכיר אותה, של נישואי תערובת. התבוללות. כן, התבוללות, בעל יהודי או אישה יהודי. אני אוהב את זה? לא, אני לא אוהב את זה. האם אנחנו יכולים לוותר על בן או בת הזוג היהודיים בש... בזיווג הזה? ממש לא. כי תחשוב לא רק על שניהם, תחשוב גם על הילדים שלהם. אני לימדתי סטודנטים שבאו ממשפחות כאלה מעורבות, והנה, הם עברו חינוך יהודי, אם, אם הם קיבלו, הם נסעו לתגלית, הם באו לקורס שנוגע לישראל, הם ירצו לבוא בקיץ הקרוב לעשות פה השתלמות בחברת הייטק ישראלית, הרווחנו אותם. אני לא בודק כרגע עם האבא או עם היהודים. אני רוצה שהם יישארו בקשר איתנו, כי אין לנו לוקסוס לוותר עליהם. אין לנו מיליארדים כאלה בעולם. יש לנו מעט מאוד. ממש כמו בפינצטה צריך להתייחס אליהם. אז כאן באים האורתודוקסים, שאני גם מכבד אותם, אני לא את האמירות האלה, אני מכבד אותם. אבל באוהל הזה שלנו יש מקום לכולם. אז הם לא צריכים לשבת באותו רגע לידם. אבל האוהל הוא מספיק גדול כדי שכולם ייכנסו אליו. ועכשיו אני מנצל את המומחיות שלך, והרבה מאוד שנים שעסקת בתחומים האלה, כולל תפקידים שקדמו לתפקיד שלך גם כדובר צה"ל, תפקידים מעבר לים. יכול להיות שקצת שכחנו את הכוח הכלכלי, את הכוח הפוליטי, את הכוח של יהדות ארצות הברית, שבסופו של דבר, גם כשהיא באה לידי ביטוי בשדולות בוושינגטון, רובה ככולה היא או חילונית, או קונסרבטיבית, או רפורמית. החשיבה של ראש הממשלה הזה, שאני מכיר אותו 45 שנה, השתנתה במהלך השנים. יש לו חשיבה אסטרטגית, והוא חשב קדימה והוא עשה דברים בהתאם. אבל בשנים האחרונות הוא חושב כאורך האף שלו, עד האף. כלומר, הוא חושב קצר טווח. והוא העדיף את הרפובליקאים על הדמוקרטים. ואת האוונגליסטים על היהודים. זה היו החלטות שהוא קיבל. בעיניי הן החלטות רעות, שהן השפעתן ארוכת טווח. ואת זה מדינת ישראל צריכה לשנות? מדינת ישראל לא צריכה להתערב בפוליטיקה האמריקאית בכלל, וראש הממשלה לא היה צריך לנסוע ולנאום נגד הנשיא אובמה בשני בתי, המחוקק, בשני בתי המחוקקים, וצריך היה לשמור, כמו שכולנו יודעים, על קשר רצוף והדוק עם שתי המפלגות, כי באמריקה... היום זה כבר אולי אצלנו, מתחוללים מהפכים. והנה, אחרי ארבע שנים של טראמפ, הגיעו פתאום ארבע שנים של ביידן. והדמוקרטים שהזנחנו אותם, הם פתאום בעמדות השפעה וכוח. קרה לנו נס בסך הכל. כי גם ביידן, וגם קאמאלה האריס, וגם חלק מחברי הקבינט שלו, וגם הרבה מאוד בעמדות המפתח שם, הם יהודים, והם עדיין משמרים את האווירה. חלק הת... מהרוחות שנושבות במפלגות. במפלגות, במפלגה הדמוקרטית, התחילו בהתחלה לידי ביטוי על ידי הסנטור ברני סנדרס, ואז אילן עומר ממינסוטה וראשידה טליב ממישיגן, ואנחנו רואים דברים נכון. שראינו בלייבור הבריטי עכשיו בשלבים התחלתיים יותר במפלגה הדמוקרטית בארצות הברית. נכון, בארץ נכון, וברית. אז אנחנו לא השקענו בדמוקרטים. כל הקלפים... אני לא יודע, הז'יטונים, אני לא הייתי אף פעם בקזינו, הייתי, אבל לא הבנתי מה הם עושים שם, אבל אומרים שנהוג לשים את הז'יטונים... אנחנו אול <אז> אין על הרפובליקנים. כן, למה? כולנו ידענו. עכשיו, אפילו אייפק, שזה ארגון שאני מאוד מכבד אותו, גם הוא קיבל איזו סטייה לכיוון... היום אנחנו צריכים אותם, אנחנו צריכים את הדמוקרטים, הם שולטים בכל... בשני בתי המחוקקים, בבית הלבן, לא בבית המשפט העליון, שם זה סיפור אחר. הם, ואני לא יודע אם זה יימשך, אבל אתה חייב להיות... תמיד עם שניהם. והיהודים, הקהילה היהודית בארצות הברית ידעה תמיד לקיים קשרי עבודה וכדומה עם, עם כל המחוקקים. למרות שרובם, רוב היהודים, הוא כמובן דמוקרטים, והם תמיד מצביעים בין 70 ל-80 אחוז לטובת הדמוקרטים. יכול להיות שמשהו בהסברה הישראלית איבד קצת את הנרטיבים של אמריקה ב-20 השנים האחרונות. סוגיות של גזע. וסוגיות של הגירה. וכשאנחנו ראינו בהפגנות של ג'יימס פלויד לפני כשנה, פתאום זיקה למאבק הפלסטיני, ואתה אומר, רגע, מה הקשר בין הנרטיבים? יכול להיות שגם יש פה כשל אה, של הרבה שנים בהסברה הישראלית. הם הצליחו ומצליחים להדביק את העימות הפנימי בחברה האמריקאית לסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהוא שונה. זה סכסוך לאומי. שם זה סכסוך חברתי, זה לא אותו דבר, זה מה שניסיתי להסביר. השחורים באמריקה נלחמים על מעמדם בתוך החברה האמריקאית. הם לא טוענים שהם מייצגים עם אחר, לאום אחר, והם לא רוצים מדינה עצמאית. פה יש לנו עימות אחר, גם שם זה היסטורי, עימות בינינו לבין הפלסטינאים על פיסת הקרקע הזאת שאנחנו יושבים בה, ומי יהיה הבעלים בה. ו, וזאת התמודדות בעלת אופי שונה, שונה לחלוטין. לכן, אבל הם הצליחו, הם הפכו את, ה, את, את, את הפלסטינאים, את, את, הערב, את השחורים, לפלסטינאים, ואת הפלסטינאים לשחורים. וזה אז מתקבל, המסגור מתקבל מצוין, כי הקרקע בשלה, אמריקה בייחוד, אמריקה הדמוקרטית, היא מאוד מסמפתת את השחורים, היא קבעה כבר שחיי <אח> השחורים נחשבים, אתה מכיר את זה? בלייק לייק. בקיצור, גם פלסטיני אין לייב מטר. וזה טעות ושגיאה וכישלון גדול של ההסברה הישראלית, שאני יכול עכשיו למשוך את כל הרעיון הזה, רק כדי לדבר בסוגיה הזאת. תן לי לקחת אותך אחורה, לתפקידיך כיועץ תקשורת, ועשית שם עבודה יוצאת מן הכלל. איך מסבירים לממשל החדש בשדרות פנסילבניה, בוושינגטון די.סי, את ראש ממשלת ישראל החדש נפתלי בנט? חובש כיפה. ימין שבמונחים אמריקאים, ודאי נחשב לימין קיצוני, איך מתווכים אותו לנשיא אמריקאי דמוקרט? קודם כל, אני חושב שנפתלי בנט הסתדר טוב מאוד עם אמריקה, כי הוא אמריקנולוג, הוא לא שונה מביבי בהרבה מובנים, הוא גם גדל באמריקה, יש לו אנגלית אמריקאית, הוא מכיר את התרבות האמריקאית, הוא איש הייטק שעשה עסקים באמריקה, אז לכן הם קיבלו אותו, לדעתי, בחיבה ובהערכה. זה לא מזעזע אותם כל כך שהתחלפו ראשי הממשלה, בגלל שגם אצלם התחלפו הנשיאים עכשיו. חילופים בדמוקרטיה האמריקאית הם דבר ידוע. יהיה לו קשה להיכנס בנעליו של נתניהו מבחינת היחסים. עם מאות מחוקקים ומושלים ואנשי מפתח בארצות הברית, אבל זה ביבי בנה ב-45 שנה, מאז שאני זוכר אותו, הוא מטפח את היחסים שלו בכל החוגים וכן הלאה, וזה ייאמר לזכותו. אני לא... אני אבל לא... הפער הפוליטי, אתה יודע, בסוף נפתלי אבל... בנט אמר על הפלסטינים שהם רסיס בישבן, יוציאו עכשיו את כל ההתבטאויות, כן. ויהיה מי שיצטרך אני... לעשות איזושהי אינטגרציה. ויש פה עוד פערים, יש פה פערי גיל, ויש פה אפילו פערי ניסיון. איך מחברים בין אנשים, כי אנחנו יודעים שבמערכות יחסים בין ראשי ממשלה בירושלים לנשיאים בארצות הברית, לעניין האישי הייתה משמעות גדולה. לגמרי. א', בגלל זה אתה רואה שבין נתניהו לביידן יש יחסים אבל לא חמים כל כך כמו אלה שהיו לו למשל עם טראמפ. וכמובן, עם אובמה היה לו קצר, וגם עם קלינטון היה לו... היכולת, פעם אהוד אולמרט אמר לי, לי יש, לי יש אפשרות להרים טלפון בכל רגע נתון לבוש והוא יענה. בכל רגע נתון, הוא אמר. זה דבר מדהיר, שיש לך, זה טלפון, לא הטלפון אדום בהכרח. ראש ממשלת סנדלנט, הוא מרים הוא... את הטלפון. זה הכל. <ח> <ח> אז אני מניח שזה ייקח זמן. הכל לוקח זמן. בכלל, להיות ראש ממשלה, כבר דרכתי את זה אי פעם, הרבה פעמים. לא נולדים, נבנים. בהדרגה. נפתלי בנט וגם יאיר לפיד, מבחינה זאת הוא נהג מאוד בתבונה שהוא לא רץ. יהיה לו עוד מדרגה אחת לפני שהוא יגיע. הם היו שרים יותר זוטרים. הם עכשיו ימלאו תפקידים ברמה הכי לאומית, הכי בכירה, וזה מכין... האם הוא יעשה טעויות? ברור. ברור שהוא יעשה טעויות, נפתלי. אבל אם הוא אינטליגנט, ואם הוא חכם, ואם הוא ממהר, קל תפיסה... הוא גם יתקן, האמריקאים יחבקו אותו, שלא יהיה לך שום ספק. יחבקו אותו, יברכו אותו. רק כי הוא לא נתניהו. לא, גם כי הם נפתח פרק חדש, והוא, והוא, והם מכבדים, א', הם מכבדים את הבחירה, הם מכבדים דמוקרטיה. מה שאנחנו לפעמים שוכחים, הערך הגדול בחברה הישראלית שמקיים את היחסים שלנו איתם, זה הערכים הדמוקרטיים. זה המכנה המשותף החשוב ביותר. בנט נבחר דמוקרטית, יתמנה לראש ממשלה דמוקרטית, ככה אנחנו רוצים שהעולם יתנהל. דוקטור שי, קשה קצת לראות, אבל אתה באמצע העשור השמיני לחייך. ואתה בממשלה החדשה תהיה זקן השרים. 25 שנים מבוגר יותר מראש הממשלה שלך. חשבתי שאף אחד לא יגלה את זה. יש עניין של גיל? ברור. יש עניין של גיל כי אני לא אגיד שגיל זה רק מספר וכן הלאה, אני יודע מה גיל לי. <אח> <אח> לא, יש עניין של גיל אצל ראש הממשלה, שנכנסים <אח> צעירים <אח> ואולי קצת יותר חמי מזג מאשר, נגיד ראינו קדנציה שנייה של יצחק רבין, שהייתה מאוד מאוד שונה בניסיון <אח> וגם נכון. בטמפרמנט. תשמע, קודם כל, אני עבדתי עם יצחק רבין בפעם שהוא חזר להיות שר ביטחון, וזה היה אדם אחר לגמרי מהפעם הראשונה. ואני משתמש הרבה בניסיון שצברתי, עבדתי עם משה ארן זיכרונו לברכה ועם רבין ועם ברק ועם יהודה בלום שהיה שגריר עבדתי עם הרבה, הרבה אישים. זה, זה ניסיון חיים מאוד עשיר. Uh, הגיל הוא חשוב, אבל uh, היום זה עולם באמת של אנשים צעירים. אני לא יכול להגיד, כי זה לא יהיה נכון. ביידן הוא בן 80 עוד ו... עוד רגע. משהו. Uh, בדקתי לפני שרצתי בפריימריז, אמרתי לחבר, תעשה <laughs> לי בדיקה <laughs> מה קורה בסנאט. אז אני אומר לך, רוב הסנטורים הם 65 ומעלה. סנטורים, כי זה הבית היותר מבוגר. בית הנבחרים הם הרבה יותר צעירים, אתה הזכרת שמות. כן. כי שם אני גם נבחרים כל שנתיים. אמרתי, רגע, זה כבר לא מפחיד אותי כל כך. את, גם כשאתה יושב, אני השקעתי מאות שעות בצפייה ובמעקב אחרי הפוליטיקה, הרבה אנשים מבוגרים. הבגרות, יש לה ערך עצום מבחינת היכולת לקבל החלטות, לנהל תהליכים. אתה פחות רץ. אם כי אני אוהב לרוץ ואני רץ. כמעט כל בוקר ומחכים ארוכים. אבל עדיין, רגע, בוא נעצור, בוא נראה מה היה קודם. לא כל הקודמים לנו היו טיפשים, וגם לא כל החוכמה אצלנו. בואו נסתכל על הדברים אחרת. חוזר לכלכלה. כן, בבקשה. באווירה הנוכחית בארצות הברית, ובמה שמתחולל בקמפוסים בארצות הברית, ודיברנו על הרוחות הרעות שנושבות בחלק הפרוגרסיבי של המפלגה הדמוקרטית. לישראלים קשה יותר, לחברות ישראליות, יהיה קשה יותר לדעתך לעשות אה, עסקים, או שבסוף, באתוס האמריקאי, כסף זה כסף, ואם אתה מזוהה עם טכנולוגיה ואתה מזוהה עם חדשנות, לאף אחד לא אכפת איזה דגל בעצם אה, מאחוריך. לא, תראה, האירועים הפוליטיים בישראל משפיעים גם, תמיד ישפיעו גם כלכלית. אנחנו יודעים שהתחומים, שבין, הגבולות בין תחום לתחום, נמס, נמסו, היום התחומים מעורבבים. אבל יש הרבה הערכה לישראל, יותר מאשר ישראל יודעת אפילו, לחדשנות, ליצירתיות, ליזמות. זה השם שלנו. אני תמיד מסביר שיחד עם זה באים גם דפוסי התנהגות פחות ממוסדים, גם... פוליטיקה יותר רעשנית וכן הלאה. כלומר, הברדק, אם תקרא לזה כך, שהוא גם מייצר את החידושים וההפתעות והזה שהם באים וצדים פה את כולנו, הוא גם אחראי להתנהלות המוזרה של מדינת ישראל בארבע מערכות בחירות בשנתיים. וכל מיני דברים כאלה. ואתה יודע, כשאני רואה חלק מההפגנות שהיו לדוגמה במבצע שומר החומות בארצות הברית, כן. אז אתה רואה על חלק מהשלטים, ואתה רואה אפילו בחלק מהטקסטים של חלק מהמחוקקות שדיברנו עליהם מוקדם יותר ברעיון, אומרים, תראו, ישראל בעצם... מתחבט מאחורי הדימוי הזה של סטארט-אפ ניישן, אבל כשאנחנו מגרדים את הדברים האלה, אז יש שם כיבוש, וכמובן אפרטהייד ועוול גדול שנגרם לפלסטינים. <אף> יכול להיות שגם הפסדה הזו קצת מתחילה... אז גם הסיפור הוא מורכב. אי אפשר להתעלם מהחלק האחר שתיארת, וגם אני, במפגשים שעולים מכל הסוגים, תמיד מתייחס גם. לי יש כמובן דעה על שתי מדינות, לשני עמים וכדומה. אני, זה לא אפרטהייד. ואי אפשר להתייחס לשליטה, אם תרצה, לכיבוש, לא יודע איזה ביטוי אתה אוהב, הישראלית בשטחים כאפרטהייד. זה לא אפרטהייד. הייתי בדרום אפריקה וראיתי מה זה אפרטהייד. יחד עם זאת, אני בעד לסיים את המצב הזה ולהגיע לחיים משותפים של שתי מדינות אחת לצד השנייה. אולי, אולי נצליח להגיע. האם זה משפיע על העסקים הישראלים? לא. כי תשמע, כמו שאמרת, כסף הוא כסף, וישראל היא מוקד של עניין ומשיכה. להשקעות, ליותר מהשקעות, ל... לרעיונות, לחשיבה. הם כבר יודעים מה לעשות. לא במקרה הם באים הנה, קוטפים את הסטארט-אפים האלה ולוקחים אותם איתם. את זה הם לא מצליחים, לא מספיק להוציא מתוך השיטה האמריקנית. הם מצליחים, בואו לא... נזה. אבל הם מלאי התפעלות שתשעה מיליון איש יכולים להיות כל כך פוריים. ולייצר כל כך הרבה דברים חדשים. לא כל uh, קמפוס בארצות הברית uh, עוין לישראל, לא, כמו לא. לדוגמה uh, ברקלי. נכון, או יותר אחרי. בחוף המערבי מאשר במזרחי. ובכל זאת, אני רוצה לנצל את השהות האחרונה שלך, um, עד כמה הדבר הזה הוא אתגר עבור ישראל, מפני שבסופו של דבר, מהמקום הזה, משלוש או ארבע שנים, שאנשים מאוד מאוד צעירים, הם מתאפיינים שם, ושם בעצם מעצבים אותם במידה רבה. עד כמה אה, ישראל מפסידה ממש בזירות האלו? אתה נגעת בנקודה הכי חשובה. הקדנציות, שתי האוניברסיטאות שהייתי בהן, קיבלתי מלגה מגוף שנקרא המכון ללימודי ישראל, שנמצא בוושינגטון, ומבוסס כמובן על תרומות, והוא מממן כ-30 אקדמאים ישראלים באוניברסיטאות עילית בארצות הברית, כדי ללמד. גם על ישראל, לא רק על ישראל, הקורס שלי היה רק על ישראל. כי זה בעיניי הדבר הכי חשוב. אם אתה מצליח בשנים האלה, שהן שנות העיצוב של הסטודנטים האלה, להשפיע עליהם, לא בוא, גם להשפיע בעיניי גם, זה לא אומר לכיוון אחד, להציג תמונה, את כל התמונה, וכך אני עושה, אתה מרוויח אותם בעתיד. כל הסטודנטים שלי, אני אומר לך, יש להם בשנה השלישית ג'ובים. חלומיים בבנקים, בחברות השקעה, בכל מיני מקומות, הם כבר בדרך לקריירה. ואם הם יצאו מהקורס וקלטו את המורכבות של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ואת הדרך שישראל נוהגת, ואת הרקטות מעל שדרות, וכל הדברים האלה, אז עשיתי משהו חשוב. אבל, ואתם, ושם צריך להשקיע. אם אתה שואל אותי גם מה יש לי בראש, אני לא שאני יודע מה בדיוק אני הולך לעשות, אני נוהג לחשוב לפני שאני עושה, אבל אחד הכיוונים זה באמת האוכלוסייה הזאת. זאת החולייה החלשה ביותר היום מבחינת ישראל וארצות הברית. הדור הזה, הדור הזה, הם גמרו את הגלית והם הולכים לאיבוד. חוזר לרפורמים וחוזר גם לכסף. כמה באמת הממשלה החדשה תשקיע בקהילה הרפורמית? בשינוי מערכת היחסים, תשקיע לא רק מאמץ, אלא תשקיע גם כסף אמיתי. כי זה במידה רבה בבסיס הביקורת המאוד מאוד נוקבת שמטיחים בכם הפוליטיקאים החרדים. תראה, אני לא... יש כל מיני סכומי כסף שמתרוצצים שם, ישנם כל מיני תוכניות שאני יודע עליהן, אני לא יכול להגיד שאני יודע על כולן. דובר בשעתו על איזה דבר שנקרא היוזמה או המיזם, הישראלים, הקהילות. הוא מצטרף להרבה מאוד מיזמים ופרויקטים קיימים. הוא לא, אתה לא גילית את אמריקה אתמול, וזה יהיה אידיוטי, אם אני אגיד, או, oh, פתאום מצאתי את זה, כול, היו שם לפניי. לא, יכול להיות שיש פה ממש החלפת דיסקט אני בין עוינות מק... אני... לבין, או לא, שתתי... לא, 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 אני, תראה, אני לא יודע אם אני יכול לשפר את היחסים בין הרפורמים לאורתודוקסים, ואני גם לא הייתי מנסה, <laughs> כי יש להם תפיסות שונות של יהדות. אני רוצה לצאת מה, ממקום שבו... אלה יהודים ואלה יהודים. וכולם, את כולם אני רוצה איתי ולידי. אלה יפנו, יחיו בדרכם ואלה יחיו בדרכם. זה לא יקרא לו גוי, וההוא יכבד אותו גם אם הוא יהודי אורתודוקסי. ככה אנחנו צריכים לח, לחיות ביחד. כי אין לנו, אמרתי קודם, לא יכולים לוותר אחד על השני. האורתודוקסים הם מאוד נוקשים בגישה שלהם לרפורמים. הם, לא, הם אומרים זאת לא, פשוט לא יהדות, הם רואים בזה... אבל את... יש איזו תחושה שמה שמכונה מודרן אורתודוקס בארצות הברית, הוא פחות עוין את הרפורמים ממה שאנחנו... המודרן מ... אורתודוקס זה הכיפות הסרוגות, זה משהו יותר עדין. ממה שאנחנו רואים פה בפוליטיקה כן. החרדית, שכמעט עושה תחרות אחד עם השני, מי יותר מבזה את הרפורמים. כן. פה... פה מסרבים לקבל אותם. הם, בגלל שיש להם בעלות על, על הדת בישראל, וכולנו נעשינו אורתודוקסים בגללם, והבית כנסת שאני הולך אליו בשבת, הוא נחשב אורתודוקסי, אז הם רואים את עצמם בעלי בית, והם לא נותנים להם להיכנס הנה. באמריקה שאלה, התמונה היא שאלה, שונה. דוקטור שי, הממשלה החדשה תיכנס גם למקומות שהם הם, הם כוח כלכלי אדיר, כשרויות, שזה מפעל כלכלי... מטורף, שנמצא בשליטה של מדינת ישראל. אתה יודע, יש הרבה אנשים שאומרים, אפשר לפתוח את זה לרבני צוהר ולתת גם אלטרנטיבה, אגב, אורתודוקסית אחרת כן. למנגנונים האלה. אני... כמובן, גיור, תחבורה ציבורית כן, בשבת וכדומה. תראה, אני, אני לא, לא יודע, אני לא קיבלתי הנחיה. אנחנו נפתח בתוך המשרד הזה אגף חדש ליהדות מתחדשת או ליהדות מתקדמת. זה כבר סיכום אפילו בתוך ההסכם הקואליציוני. זה יהיה מסר מאוד חשוב לקהילה הלא אורתודוקסית בארצות הברית. אבל זה לא אומר שמוותרים על האורתודוקסים, ואני בהזדמנויות שהיו לי כבר אמרתי להם, ואני אומר להם את זה גם כשאני אפגוש אותם, אני לא, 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 לא בקווי היסוד של הממשלה ולא במה האמין שלי, אני מתכוון לוותר עליהם. מה פתאום? אני אחפש את אותן נקודות שבהן הם יכולות, יכולים להתחבר לישראל. זה ברור. ואתה מרגיש שראש ממשלה כמו נפתלי בנט, ייתן לדברים האלה לקרות? תראה, נפתלי בנט הוא לא אה, קיצוני ב, בעמדותיו הדתיות. הוא בעיניי מתון. אה, ואני חושב שאפשר להתחבר אליו משני הצדדים. גם מהצד... אני לא מדבר עכשיו על השקפותיו הפוליטיות, אני מדבר על השקפותיו כאיש, כאיש דת, הוא מאוד פתוח. הלוא מה ביבי ניסה להגיד עליו בימים הכי רעים? הוא הטיל דופי במשפחה שלו, באשתו. בגודל הכיפה ובחצאית כן, כן. של היה אבל אני רוצה לו... להגיד לכל החרדים האלה ששמעתי אותם עכשיו, אין להם בעלות על הכיפה. הכיפה היא לא שלהם. כל מי שרוצה לשים כיפה על הראש שלו, יכול לשים כיפה על הראש שלו. הם יחליטו בשבילו מה, אם, אם הוא מותר לו לכבוש כיפה או לא? מה זה הדבר הזה? זה משהו שהוא מקומם לחלוטין. עכשיו יש פה פשוט, אתה יודע, אדם לא נתפס בצערו. הצער והכאב של, ה... של המפלגות האלה שעכשיו ב... נ... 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 מתנתקות מהעתינים של, ה... של השלטון, עם כל המשמעויות בזה, ינוחו, אולי גם מחר ייכנסו לקואליציה, אני לא יודע, אבל ייכנסו כבר כאנשים אחרים, לא כבעלי בית, כי יהיו דיירים בבית, לא בעלי בית. זה עושה הבדל גדול. אבל בשום אופן אסור, אני לא אקבל, לא רק אישית, אני לא חושב שמישהו יכול לקבל את זה שהם מאתגרים את האמונה הדתית שלהם, את הדבקות שלהם באלוהים שלהם. זה לא מקבל על הדעת, זה לא מתקבל. זה למשל לא יבינו באמריקה אף פעם. כל אדם באונתו יחיה, אני רוצה להיות uh, קתולי, אני רוצה להיות uh, רפורמי, אני רוצה להיות uh, אוונגליסטי, כל אחד בוחר איזה, איזה וריאנט של הדת הנוצרית הוא רוצה להיות, או היא רוצה להיות. תצליח להסביר לרפורמים בארצות הברית את העמדות של מנסור עבאס על הקהילה הלהט"בית? אני חושב שקודם כל, הקהילה הרפורמית, ולא רק אותו ציבור פרוגרסיבי שהזכרת, מאוד מרוצה מהעובדה שערביי ישראל נכנסים לקואליציה והם שותפים. לשלטון במדינת ישראל, לממשלה. כן, אבל אולי הם לא יודעים כל כך את הרזולוציות שנכנסה לא. המפלגה האיסלאמיסטית. פני. לא, אבל הם קודם כל רוצים, הם חושבים שאם אחד מכל חמישה ישראלים... אתה אומר, זה ייראה הוא טוב, טוב בחלון הראווה. לגמרי. עכשיו, הבעיה עם הקהילה הלהט"בית ועוד דעות, אז בסדר, זה, זה הדעות אז שלהם, אז זה לא האמונות שלהם. חבר כנסת בסיעה הזאת לא ה... קהילה הישנה, הומואים סוטים. בשום אופן זה לא ישתת, ישנה את הגישה. לא רק האישית שלי, גם של המפלגה שלי, בוודאי לא של, של מרב מיכאלי וכן הלאה, כלפי הקהילה הלהט"בית, שאנחנו מחבקים אותם, מעודדים אותם, שומרים עליהם, ונעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי לסייע להם. דוקטור נחמן שי, אממ, לא נברך על המוגמר, <אז> אבל נאחל לך בהצלחה. אני מוכן. תודה, תודה, תודה רבה. תודה רבה שבאת למדד אחד על אחד כאן בערוץ כנסת. תודה, אדוני. תודה רבה. אנחנו מסיימים את המדד אחד על אחד לשבוע זה. מזכירים לכם, כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין לכם בפיד שלנו ביוטיוב. אתם מחפשים רועי קאצ או המדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, עוד קצת עומק. גם בשבוע הבא נפגש.